בו ישרואי, כל אייס ומחלשו בשלוי מחו, ורואים אייס ושולוי. הצצה ליום פעילות שגרתי של קו החסד מסביב השעון. נכון להיום, כ-450 משפחות מהצפון מתמחות על ידינו. באספקת מזון, ביגוד, אספקה של צרכים אישיים, תרופות, אוכל לתינוקות, טיטולים, משחקים וחלוקת ממתקים. שישה משפחות מתארחים אצל אחותי בירושלים. המצב קשה מאוד, אנחנו מהצפון, ואני רוצה להגיד לכם שהעזרה של קו החסד ממש מחזיקה אותנו. זה כמויות אדירות של מזון, כמויות אדירות של תשומת לב, ובסך הכל תודה לקו החסד, לרבנים ולכל מי שעוסק במלאכה. תודה רבה רבה וישר כוח, וכן ירבו כאלה אנשים בעם ישראל. אמן ותודה. To help children in Israel in regular days, not only in war, like now in this war in the north of Israel, who in this moment helping families who come from north of Israel. הרב מרציאנו, הוא שלח אותנו מקו החסד. שלח אותנו, אנחנו גם כן עושים, באים לפה עם רכבים, בהתנדבות מלאה, בהתנדבות מלאה, לוקחים פה את כל הדברים למשפחות, כל מי שצריך. כל השנה זה חלוקה, החל מראש השנה, חלוקה שבראש השנה, סלים בראש השנה, חלוקה של ילקוטים בתחילת שנת הלימודים, בקמחא דפסחא, בפורים תחפושות, עזרה למשפחות של חולים, יתומים, אלמנות, וכל העזרות שאנחנו יכולים, זה במשך כל השנה מתפרס ומתחלל. רק זמנים כאלו, כרגע זה שינה לנו את כל המהלך, ואנחנו מתעסקים רק בנושא הזה של לשלוח מצרכים למשפחות האלו בירושלים, מחוץ לירושלים ובעזרת השם לצפון. אנחנו פינינו כרגע את כל המשפחות שמקבלות פה קבוע, ואנחנו נותנים את זה כרגע למשפחות שהגיעו מהצפון, אלו שמתארחות בירושלים ואלו שמארחות בירושלים. אז לכן זה מה שהיום אנחנו פה מחלקים, זה למשפחות מהצפון. Before going to the war in Lebanon on the borders, and the rabbi is asking for everyone who can help to in any means by helping this organization Kav HaChesed, who doing avodat kodesh for the people of Israel. Thank you very much. אתם יכולים? רק קיבלת גברת? אוקיי. זה מגיע לכם, לא? עובדים קשה. אין עוד. תודה רבה. תודה רבה.
המלחמה רק החלה. קו החסד איתכם לאורך כל הדרך. בחזרה לשיקום ההריסות, החזרת החיים השוטפים, בסיוע פרטני ואישי, לפי הנדרש. כן, הלך. כפול של השכנה גם נהרס, ואצל ההורים שלי גם כל החלונות למעלה מהעדת הלכו. עשיתי, לא הייתי פה, פרחתי. בפעם ראשונה שקיבלתי גם שמה, זה היה מכם, שהיא נסעה והביאה. הכל אני הוצאתי מכספי. הכל הכל. עד השקל האחרון. חונה הלכה לי והמייבש הלך לי. ואף אחד עוד לא הגיע אליי, הזכוכיות למעלה בדירה למעלה, כולם שבורות, ואף אחד לא הגיע אליי. לא, לא תהיה לך בעיה, אני יכול גם לארגן אנשים. כן, כן, כן. בוודאי, אתם נתנו, אתם אין ציגות. אין שום צער. תודה רבה. גם לשם, בלי שקל, בלי טיטולים לילד, בלי סימילה, בלי בגדים. אני הגעתי עם שורט וקפקפים. הסתובבתי איתם יומיים בבית מלון. ואז בעצם הרב מרציאנו, האיש הענק הזה שהגיע משום מקום אלינו, הוא היחיד מבין כל העמותות שהתקשרנו אליהם שהוא נהנה. הוא הגיע, הביא לנו סימילק לילד, הביא לנו טיטולים, דאג לנו לבגדים חדשים, דאג לנו לכל מה שאנחנו צריכים. מעבר לזה שהוא מנהל את העמותה הזאת, הוא גם בן אדם. דאג לשבת איתי יום-יום בלובי ולהקשיב לי. אף אחד, לא הרווחה, לא ממשלת ישראל, לא שום גוף ממשלתי, לא דאג ליצור קשר עם התושבים שלו ולשאול אם הם זקוקים למשהו. להסתובב 34 יום. תושבי הצפון במצב שעתיד הוא בסימן שאלה. מאיפה להתחיל? אנו מבקשים בכל לב את עזרתכם למפעל החשוב של קו החסד. הזמן הוא קריטי, הנזק רב. תרומתכם מצילה חיים. האדמה בוערת תחתנו. אנא, עזרו לנו להציל חיים.